לסרטון של היום אני קוראת אימאלה, לחצתי על הכפתור. שלום, כאן עדית בן פורת, מדרך הדעת, חשיבה מנצחת בעסקים. והדבר שאני רוצה לדבר עליו היום זה המצב הזה שאנחנו מכינים איזשהו מסר, כותבים איזשהו מייל, מכינים איזשהו סרטון, משהו שאנחנו רוצים, פלייר, שאנחנו רוצים לצאת איתו לעולם. ואז אנחנו מתחרבשים ומתחרבשים ומלטשים ומוחקים וכותבים עוד פעם ומצלמים עוד פעם וכאילו ממש עד שאנחנו בטוחים שזה הכי מושלם בעולם. ואז אנחנו נתקעים מול הדבר הזה ומרגישים שאנחנו כאילו משתתקים מאימה מהרעיון הזה שאנחנו נלחץ על כפתור ועכשיו עשרות או מאות או אלפים של אנשים יראו את זה. טוב, כשאתם באלפים זה כנראה כבר לא קורה לכם. בכל אופן, אני מכירה את התחושה הזאת, אני זוכרת אותה כשרק התחלתי לדבר דברים בדיבור המוני כזה, והייתי מכינה את המסר וכותבת אותו ומסדרת את האותיות וכל היה כזה נורא הזה. ואז בתוכנת רב מסר שאני עובדת איתה יש כפתור כזה שאתה לוחץ על שלח, ואז הוא אומר לך, זה הולך להישלח לכך וכך אנשים, האם אתה בטוח שברצונך לשלוח, שזה עוד יותר מפחיד? והרגע הזה של לשלוח על הכפתור, ואז מתחילה להגיד, אבל רגע אולי זה לא, ואולי זה כן, ומה אני בכלל, ומי אני בכלל, ואחרים, וכו'. אז אני רוצה להגיד לכם משהו, ואני רוצה לבקש מכם לזכור את הדבר הזה כשאתם הולכים לשלוח משהו. לא משנה איזה אנשים יש מסביבכם, לא משנה כמה אחרים מצליחים, לא משנה כמה אחרים נראים לכם מלוטשים ומתוחכמים וידענים. יש בעולם אנשים שמחכים רק לכם. יש בעולם אנשים שמחכים רק למסר שלכם, לשירות שלכם, למוצר שלכם. יש אנשים שאתם בשבילם בדיוק הדבר הנכון. והאנשים האלה יושבים ומחכים לכם. אז תלחצו על הכפתור, כי הם צריכים לקבל את המסר שלכם, כי הם רוצים לקבל את המסר שלכם, כי אתם, זה מה שהם צריכים לראות וזה מה שהם צריכים לשמוע. אז קדימה, נסחו את המסר שלכם בבהירות, תלחצו על הכפתור ותשלחו אותו לכמה שיותר אנשים בעולם כבר היום. שיהיה לכם יום נהדר, פורה ופרודוקטיבי.